כשמביטים לשמיים ורואים עננים אפורים, זה סימן, זה סימן, נכון, זה סימן שעכשיו עוד מעט ירד גשם, יהיה קר. גם הציפורים מרגישות שעכשיו מזג האוויר מתקרר. הן עפות ומסתובבות. ומכאן הן הולכות. לא רק הציפורים הולכות ומתארגנות. כשרואים על אש הלכת, אז כולם רצים עצים. לובשים מעילים, לוקחים צעיפים, מתלבשים כמו שצריך. עלי השלכת יורדים מהעצים, והעצים נראים חיוויים. העץ הזה נראה ממש ערום, אין עליו עלים. גם הברווזים מרגישים שעוד מעט יהיה קר, ולא יהיה הרבה מזון. הם שוחים ושוחים, ומחפשים להם מזון. גם המים שזורמים נעשים קרים יותר. זה לא קל כשקר, קשה למצוא מזון. כל הסימנים מסביב מראים שהנה עכשיו הזמן לנדוד. משהו משתנה באוויר, כבר לא חם, הימים מתקצרים, ומסביב הצבעים, הצבעים של העצים כל כך משתנים. רואים צבע צהוב וחום ואדום, ואת את כל העצים משאירים את העלים, מושרים על האדמה. האדמה מתכסל בעלים בגוונים שונים. העלים יורדים אט אט מגבוה עד למטה ומכסים את האדמה. האדמה מתכסה כמו ספיחה ושומרת על העצים שלא יצמחו לידם עשבים, ולא ייקחו להם את המים, ולא ייקחו להם חומרים. אבל כשנעשה קו, כולם רוצים ללכת למקום אחר, לנסוע רחוק, רחוק, רחוק. אולי במקום אחר יהיה לנו יותר חם. אולי במקום אחר נוכל למצוא מזון טוב יותר. אז הציפורים פורסות כנפיים ועפות למעלה למעלה, אל ארצות חמות יותר, אל ארצות שבהן ניתן למצוא מזון. וכשהן רואות שהן הגיעו למקום, הן יורדות ומחפשות מזון. וואו, הגענו לכאן. כאן נראה הרבה יותר חם. יש פה מים צלולים. המים מאפשרים לדגים לחיות. זה נראה מקום ממש מצוין לדוג בדגים וליהנות מאוכל טעים. לא רק זה, חמים פה מסביב. לא צריך לחפש כיסוי ומחבוא מפני הגשמים והרוחות הזאת. אפשר למצוא פה את הכל. יש פה גם אנשים נחמדים. הנה הנחליאלי מקבל בפינוק אוכל מכף היד. ממש נהדר. מקום מקסים. מתאים לי. ומה איתכם? גם לכם מתאים?